שלום יסמין. שלום וברכה. באיזה שם נולדת? נולדתי בשנת 47. 47, איך קראו לך כשנולדת? ז'סמין. כשבאתי לארץ קראו לי יסמין. ז'סמין ז'סמין. עטל. עטל. והיום? יסמין אסוס. אוקיי. ומאיפה עלית? מתוניס. מתוניס, עיר הבירה של טוניסיה. כן. ובאיזה שנה? באיזה שנה? 62. אוקיי. עכשיו נולדת בשם יסמין. ז'סמין. ז'סמין עטל, ואיך קראו לאמא לפני החתונה? מרים עטל. מרים עטל, כן. כן. מרים אסוס? מרים, לפני כאילו החתונה, כן. כן. אסוס. שהתחתנה קראו לה עטל. ואת בעצם התחתנת עם בן משפחה? בן דוד שלי, כן. אסוס. אז אני לקחתי את השם שלי מהסוס. ועם מי אמא התחתנה? היא בן דודה שלה, כאילו, בני דודים. זה המקובל. כן, היינו מתחתנים למשפחות. כי למה? כן. שלא ייקחו אותנו אנשים, כאילו, אולי אנחנו לא מכירים את המשפחות וזה, שלא יהיה לנו בעיה. אוהבים ככה לעזור למשפחה. כן. כן. באיזה גיל אמא התחתנה, את יודעת? התחתנתי בגיל 18. את בגיל 18 ואמא באיזה גיל? אמא שלי אני לא זוכרת. לא יודעת. יכול להיות שהיא צעירה גם. כן. כי היו מתחתנים צעירים. כן. כן. תספרי לי קצת על הבית שגדלת בו. גדלתי בתוניס. הייתי בבית ספר שאמר אחי. והייתי... זה רעיון נפרד, אז כל מה שאת מספרת לנו, את מספרת לנו בנפרד. באיזה בית ספר? בבית ספר יהודי. והייתי לומדת צרפתית, ערבית. והיו בשעה, אחרי הבית ספר, היו לוקחים אותנו באיזו ישיבה קטנה שלומדים עברית גם. רק בשביל לא להיות ברחוב עם ילדים וזה, היו מחזיקים אותנו היהודים. מטעם מי? מטעם היהודים, שם הדתיים. כן. אז מה למדתם אחר הצהריים? היינו לומדים א' ב', היינו יושבים עם ילדים, מדברים, מעבירים את הזמן כדי לא להיות ברחוב עם ילדים. כי מה היה ברחוב? כי היו ילדים משחקים וזה, ואנחנו בנות לא נותנים לנו. לא נותנים לנו להיות עם ילדים בחוץ, שומרים עלינו. הבית ספר בעברית הוא היה רק לבנות? כן, רק בנות היינו, ומי שילד טוב היה מקבל כרטיס לקחת לחם מתנה, כי היו עניים, היינו עניים. אז כאילו היו נותנים לנו לקבל לחם. אז היינו מבסוטים, הולכים עם זה לאמא שהיא תקבל לחם. כן. כן. היו ממתקים? זאת אומרת שהיה עוני? דודים היו נותנים לנו, ואנחנו, שאמא שלי, אבא שלי נפטר, אז אמא שלי התחילה לעבוד, אני גדלתי אצל דודה שלי. אחי אצל דודה, אחות של אבא. אני אחות של אמא. כל אחד גדל אצל מישהו אחר עד שאמא שלי תבוא מעבודה, שלא נהיה בחוץ. כן. כן, הוא לא זכר את זה אחי. שהוא גדל אצל דודה שלו, שהיא אהבה אותו הרבה. אז רגע, אז זהו, שאלתי אותך, כי את אומרת שגדלתם בעוני, וככה הייתם מקבלים כרטיס מתנה ללחם? תלוש כזה לקבל לחם. ונניח, אבל הייתם ילדים, היה ממתקים בתוניס? כן, היו... היה, אבל לא אמא שלי, הדודים היו מביאים לנו. היה לנו דוד שאנחנו הולכים מהבית ספר, באים הביתה, הוא היה יושב בבית קפה, היה עושה לנו בו, נותן לנו ככה, בסתר. מה? כן, נותן לנו כסף כדי לקנות גלידה, ממתק, כן. כן. ומה הזיכרון ילדות הראשון שלך מתוניס? ילדותי שגדלתי רק מגיל 12 רק בניקיון ולעזור לאמא, לדודה שאני אצלה. היה לנו באר של מים,
שמוציאים מים של באר לשטוף כלים, לעזור לה בכלים, לעזור לה לתלות כביסה, להוריד כביסה. כן. זה מה שגדלנו עליו. עד עכשיו אני רק ככה. עוזרת. אבל תגידי, בגיל 12 בעצם, כשאת אומרת שהתחלת לעזור בעבודות הבית, את המשכת ללמוד באליאנס או שהפסקת? הייתי בורחת מהבית ספר כדי להגדיל את אחי, כדי לעזור לאמא שלי, ובסוף הוא הלך, מסכן הילד. היו צועקים עליי שהייתי בורחת מהבית ספר. איזה ילד, תספרי לי? ילד קוראים לו משה, וילד יפה, עם עיניים כחולות. ויום אחד אמא שלי השאירה אותו עם הבקבוק והלכתי לבית ספר. הילד נפטר, נפל הבקבוק, כל היום נשאר בלי אוכל, להתייבש. והשכנים הלכו למשטרה, עשו לה משפט לאמא שלי, והיא הלכה לבית משפט, והשופט אומר לה, איך את עושה דבר כזה? משאירה ילד בן 6 חודשים ואת יוצאת לעבודה. אז היא אומרת לו, הוא אומר לה, יש לך עורך דין? אז היא אומרת לו, אני העורך דין. הוא אומר לה, מה את רוצה להגיד? אז היא אומרת לו, אדון השופט, איזה יותר טוב, ימות 4 או ימות 1? אז הוא אומר לה, עשה ככה בראש שלו ואמר, לך הביתה. הוא הבין שקשה לה והייתה עובדת בשבילנו, לקנות לנו וזה. כמה שהדודים יכולים לתת לנו. אני מחכה לה בדודה, קונה בגדים, שהיא תביא לי את שלה. הבנת? ואנחנו אותו גיל. היא בצרפת עכשיו. כן. היא הייתה קונה בגדים, היו אנשים עשירים, כאילו היה להם חנויות, אבל... ואחי אלי הקטן, לפני שנבוא לארץ, עשתה לו בבית כנסת זה בר מצווה בגיל 11 במקום 13, כי היה לנו שם כוס שמדליקים ממים ושמן, כאילו זה של קומונר נשמה של אבא. תחת הכוס הזה עשתה לו בר מצווה לאחי, וכל השכנים, זאת עשתה עוגות, זאת הביאה סוכריות, זה, כדי שעשו לו בבית כנסת את הבר מצווה, ואחרי שבוע באנו לארץ. אז כאילו כן. מוקדם כדי שיהיה גם כן. קרוב לנשמה של אבא. ושל אבא שלי, כאילו הוא איתנו, ואחר כך באנו לארץ. זהו, באנו לפה, ופה גרנו פה עם בית בלי דלת, בלי כלום, כמו שאמר אחי. אבל רגע, לפני ישראל, בואי נדבר עוד קצת על תוניס. בעצם אחיך משה, כן. כשהוא נפטר כבר אבא לא היה? לא. לא היה. אם היה אבא זה היה טוב. כן. אבל מסכן הוא בא מעבודה. במה אבא עבד? עבד בצבע. צבעי. והוא בא מעבודה ואז... מסכן הוא בא, קנה בטיחים, שם ככה. מה שמספרת אמא, כן? אני לא זוכרת. אז היא אומרת, הוא בא עם הבטיחים ככה לעבור את הכביש, והמונית רץ, נתן לו מכה, העיף אותו. באותו רגע הוא נפל, הרימו אותו לבית קפה, לחנות של ספה, נתנו לו מים, והבטן שלו התנפח, ולקחו אותו לבית חולים ונפטר. מאז אז אמא שלי התחילה לעבוד, ועוזבת אותנו אצל הדודים, והילד הייתה משאירה אותו לבד. לא הייתה לה ברירה. כן, לא היה לה ברירה. בן כמה הוא היה תינוק? 6 חודשים. לא, כשאבא נהרג. 6 חודשים. ולפני זה שגרמניה באו ולקחו את אבא שלי, אז היא מסכנה, כי לקחו את אבא. ואז היא הלכה לבית קפה לעזור, כאילו מצרית. ובאו הגרמנים נכנסו, יושבים, אז הוא אומר לה, תביא לי יין. אמא שלי מספרת, הוא אומר לה, תביא לי יין. אז היא הלכה להביא לו יין, והיא הייתה בהיריון. למה? בני ואחי, אמא שלי כל שנתיים היא הייתה מביאה ילד. למה 4 שנים בינינו? היא הייתה בהיריון, הוא אמר לה, לכי תביא לי יין. היא הלכה להביא לו יין ושם לה רגל ככה, והיא הייתה בהיריון. הפיל אותה עם הזכוכית, היה לה סימן פה, ירייה לאמא שלי, פתחה את היד, לקחו אותה לבית חולים, תפרו לה והיא עשתה הפלה. הגרמנים, באיזה שנים הם היו בתוניס? מתי הייתם שמעתי להם? באיזה שנים?
אני לא זוכרת. במלחמה, נולדת במלחמה. אבל לא נשארו הרבה זמן, ואבא שלי היה מרים, או אמא שלי הייתה אומרת, היה מרים הברזלים של הרכבת, בשביל לעשות הרכבת היה מרים, כבר אין לו כוח. הוא היה גיבור, אבל כמה הוא יכול להרים? בסוף הוא נפל, הרימו אותו. אז אחד מלמעלה הוא ראה אותו, אז אומרים לו, קום, תעבוד, אם לא נראה בך. אז הוא אומר שהיה אחד שהיה לו 2 תעודת זהות, יהודי ונוצרי. אז הוא אמרו לו, תביא אותו פה, אל תהרוג אותו, תביאו לפה. אז הוא עלה, הוא אומר לו, מרדכי, למה אתה עושה ככה? אתה רוצה שיהרגו אותך? אז הוא אומר לו, לא, למה? הוא אומר לו, שם לו 2 תעודת זהות. הוא אומר לו, מי אתה אוהב, את זה או זה? הוא אומר לו, זה, היהודי. אז הוא אומר לו, אני בלש, וראיתי את זה. עכשיו שאתה עשית את זה, אני מציל אותך. כאילו אתה תעבוד אצלי, ובדיוק אחר כך נכנסו הצרפתים. נכנסו הצרפתים והיהודים התחילו לשיר וזה, וניצלו. כשאבא שלי חזר, אז קרא לו את התאונה וזה והלך. אבל רגע, זה קרה איפה? בתוניס. שלקחו את אבא, לאן לקחו אותו? אני לא יודעת איפה לקחו את כל היהודים. למחנה. כל הגברים, כן. גם דוד שלי, של בעלי גם לקחו אותו ונהיה חירש. משם הוא נהיה חירש מסכן. כן. אחר כך יוציאו אותם. הגרמני שפגע באמא, הוא ידע שהיא יהודיה? בטוח, כי הייתה עם מטפחת ראש. כן. זאת הייתה נראית כמו יהודיה. כן, היא כל הזמן הייתה עם מטפחת ראש, אמא שלי. איזה הבדלים היו נגיד בלבוש של האנשים בין היהודיות למוסלמיות? אמא שלי הייתה לובשת צנועה. היא הייתה הולכת לבית כנסת, השמש היה אומר לה, תעשי טובה, תשטפי לשבת שהיה שם בית כנסת נקי, לא היה מי נקי להם. אז היא אומרת לו, אין בעיה. היא הייתה הולכת כל יום חמישי לנקות, ומה שהיא מספרת, יום אחד היא פתחה את הבית כנסת לנקות, ובא מישהו בשעות כאלה, אז היא אומר לה, באתי להתפלל. אז היא אומרת לו, בשעות כאלה לא מתפללים. בבוקר, אחרי הצהריים, לא, אומר לה, לא, אני באה להתפלל, יש לי ברכות. אמא שלי האמינה בו, נתנה לו להיכנס, היה קופה על יד הספר תורה, הוא לקח אותה, שמה אותה תחת הטלית ויצא. אמא שלי רצה אחריו, היא אומרת, הוא לקח את הקופה, יחשיבו אותה, התחילה לרוץ, היא לא יכלה לתפוס אותו, שבערב היא חזרה, אז היא אמרה ליוסף, לרב, היה ככה וככה, בא מישהו להתפלל, לקח את הקופה וברח, ואני רצה אחריו, לא יכולתי להחזיק אותו. הוא אומר לה, אין דבר, היית נותנת לו, אולי לא היה לו מה לאכול. היית נותנת לו, למה את רצה? היא אומרת לו, אחר כך תגידו שאני לקחתי. אז הוא אומר לה, לא, פעם הבאה, תני לו. אם הוא בא לקחת, תני לו, אולי לא היה לו במה לקנות אוכל לילדים. כן. כן. אז אמא שלי פסקנה פרדה, היא אמרה, אם יחסר משהו, זה אני אחראית. זאת אומרת שאמא אבל הייתה מגיעה הרבה לבית כנסת? כן, היא הייתה כל יום חמישי הולכת לשטוף את הבית כנסת כדי שתהיה להם נקי לשבת. ושבתות הייתם הולכות לבית כנסת? אנחנו הולכים, אבל לא נכנסים בשביל לא לעשות רעש, יושבים בספסלים בחוץ. הילדים? משחקים חבל. כן, אני והבנות. ואמא? אמא נכנסת? אמא, כן. היא מברכת אותנו ומברכת את המשפחה, כן. ונגיד, איך הייתה נראית עזרת נשים בבית כנסת שלכם? היה לנו צד של נשים וצד של גברים. עם מחיצה או בלי מחיצה? היה וילון. וילון. ואמא ישבה בצד של עזרת נשים, והיה סידור שונה לנשים? או שנשים התפללו בלי סידור? לא, היו בלי סידור. רק הם באים בשביל לברך לילדים, שכל אחד הברכה שלו, מה נותן לילדים, כן. כן, אז אמא כל שבת הייתה הולכת? כל יום חמישי, שישי הולכת, שבת, ובשבת אנחנו יושבים ביחד, אוכלים. והיא גם לימדה אתכם ברכות? בטח. אני עד עכשיו מברכת את הילדים. של אמא שלי
מברכת אותי, הייתי מברכת, עכשיו אני מברכת את הילדים. את יכולה לתת לנו את הברכה של אמא? כן. שאלוהים ישמור אתכם בדרכים, שאלוהים ייתן לכם אור, שלא יחסר לכם כלום, שיהיה לכם כל הזמן פרנסה ושלום בית. זה מה שאני רוצה, ואם יהיה טוב לילדים שלי, יהיה לי טוב לי. ברכה אותך ככה בעברית? כן, לא בערבית. תגידי לי איך היא ברכה בערבית. בערבית. وين تمشي يا بنتي تلقى الضوء، تحط يدك في التراب تلقى دب، عمرك ما يخصك حد شيء، שלא יחסר לך כלום. הברכות של אמא שלי, חבל על הזמן. ועד היום אני טוב לי עם הברכות של אמא. כן, בטוח. בטוח. אז בעצם אחרי שאבא נפטר, כן. אמא הייתה חייבת לצאת לעבוד, נכון? כן. ואת עדיין המשכת ללמוד באליאנס? לא. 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 באנו לארץ, אמא שלי מסכנה עבדה בקרן קיימת, עבדה פה, אמרו לי לכי לאולפן ללמוד, הלכתי פעמיים הייתי בורחת כי לא הייתי מבינה וזה, ומסכנה אחר כך היא נפלה עם הרגליים, היא לא יכולה יותר ללכת, נהייתה עם טיטולים, אז אני הייתי מחליפה לה, אחר כך הביאו לה מטפלת 2 כל יום, ואני הייתי הולכת, עושה אוכל, מביאה לה לאכול, הייתי עובדת. כן. אחרי עבודה אני קודם כל הולכת לאמא שלי, מטפלת בה. בעלי היה עובד בצבא, עובד צה"ל. אז הוא היה בא ב5, אני בא ב3. ישר קודם כל אני הולכת לאמא שלי. לראות אם חסר לה משהו, מביאה לה לאכול ולראות, ואחר כך אני באה הביתה. ואני לפני שהולכת בלילה לישון, אני מכינה סיר אוכל, שמחר יהיה מוכן. בעלי היה בא מעבודה, אומר לי, מה, לא הלכת לאמא שלך? אני אומרת לו, לא הלכתי, אני מחכה לך שתבוא נלך ביחד. וזה דודה שלו. אז אני כאילו, עוד לא הלכתי, שנלך אליה עוד פעם לשבת איתה קצת. כן. כי מסכנה לא הייתה הולכת, היא הייתה במיטה. ובשבת בעלי הולך לבית כנסת, הייתי כמה הולכת אליה, מקלחת אותה, מסדרת אותה, ומברכת אותי, בעלי היה מבית כנסת, עולה אליה, אומר, איזה אימא, כמו מלאך. היא הייתה לבנה ושיער לבן. הוא אומר לי, איזה אימא שלך, כמו מלאך. כן, היא דודה שלו. כן. כן. איזה מאכלים מיוחדים אמא הייתה מבשלת בתוניס? היא הייתה עושה פשטדות, היא הייתה עושה, נגיד, היו מבשלים בשר עם כל מיני תבנינים, אוכלים, עושים אפריטיף, את יודעת, פולים, עושים סלט חמוצים, זיתים, כל מיני דברים בשבת ככה שעושים אפריטיף כזה. את יודעת מה זה? כן. שותים קצת ערק. מתי? כן, בשבת, שבאים מהבית כנסת. כן. כן. היו באים אליי פה דודים והאחיות שלו וזה, היינו פותחים שולחן משם לשם. כן. מה הייתי שמה? את יודעת מה זה ביצים של הדג? כן. את יודעת מה זה? אני אראה לך חתיכה. לא, קוויאר אני יודעת. זה דג בורי שיש בו, אומרים לו אדם חוט. ביצים של הדג, מאפשים אותם וחותכים חתיכות והם שותים את זה עם ערק. מעבירים את הזמן. אני אראה לך חתיכה, יש לי פה. תראי לי בסוף. במקרה, הביאו לבן שלי. תראי לי בסוף, כן. ועושים כל מיני, הרבה סלטים. סלט גזר, סלט טישו, סלט, הרבה דברים היינו עושים. זה 12 סלטים או יותר. כן, לכבוד שבת. לכבוד שבת, שישי שבת. כן, איפה היית? את היית הולכת נגיד בתוניס לקנות בשוק? לא, מה פתאום, ערבי, מי ילך? אני יד ביד עם אמא שלי. לא הולכת אף פעם לבד, זה לא יוצאת, זה כל הזמן הראש שלי למטה. היו מציקים? מציקים, כן. מה היו אומרים? כן. אוי, איזה בובה, איזה חתיכה, איזה זה. בואי נקנה לך גלידה, בואי נקנה לך, ואנחנו... אמא שלי לימדה אותנו דבר אחד. את רואה דבר לא ראית. שמעת? לא שמעתי. זהו, לא,
לא להלשין על זה ולא על זה. וככה עד עכשיו. ובשביל שלום בית נעשה והכל. לא דיברה ככה בכלל, לא שמעתי, לא ראיתי, שלא יהיה ריב בבית, שלא יהיה זה, מבינה? כן. למדנו על זה עד עכשיו, אני ככה. אפילו חס וחלילה אם הכלה אמרה משהו, הבן או זה, מה שאמרה זאת אני לא אדבר עם זה וזה לא ידבר עם זה. כן. כלום, שלא יהיה ויכוחים, שלא יהיה ריב. למה? ופעם מישהו גם ביקש את ידך? הייתי מעורסת עם אחד מרוקאי. אפילו אחי הוא שוכח. לא רגע, אבל בתוניס, עוד בתוניס. בתוניס ערבי. חבר שלו, שמביא אותו הביתה אלינו. חבר של אחי. של אחי. הוא אמר לאמא שלי, אני רוצה להתחתן עם ג'סמין. אז היא אומרת לו, היא עוד קטנה, היא רק בת 16. תחכה קצת שתגדל, אני אחתן אותך אליה. אז באמת, אז אחי מהר עשה את זה, ואמא שלי השארנו את הבית ככה, איכשהו. לא לקחנו כלום, היא לקחה מסכנה בגדים, מזוודה קטנה, חליפה לי, לאחותי, לאחי, בשביל להחליף בגדים שנגיע לפה. מתי פעם ראשונה שמעת על ישראל? כל הזמן בבית ספר היינו. באליאנס? כן. מה היו אומרים לכם? איך דמיינת את ישראל? מעניין איך זה ישראל, היינו הולכים, היינו שרים לתקווה, ככה היינו שרים, אפילו קטנים ככה. כן. היינו שרים. הנה יבוא האווירון, ייקח אותנו, הנה יבוא האווירון, ייקח אותנו. היה עובר עוד אווירון, אז אנחנו אומרים, הנה אווירון בא לקחת אותנו לארץ ישראל. כן. כן, אז זאת אומרת, חיכיתם לזה ממש. ויב ישראל, ויב ישראל. את זוכרת שאמא סיפרה לך שעולים? לא אמרו לי כלום, הייתי קטנה. הייתי בת 12. פשוט יום אחד אמא אמרה. כן, יאללה, בוא. כולכם בלילה. לקחו אותנו בלילה. לקחו אתכם בלילה? כן. בלילה לקחו אותנו. באמת, ישירת הבית איכשהו. הייתה שם ערבייה שהיא יודעת שאמא שלי לא מדליקה אור. בשבת. כן. אז היא יודעת, ערבייה, היא אומרת, מרי אמרה לי, אני הולכת לכבות את האור. מרי אמרה לי להדליק לה את האור, שמה. אז היא אומרת, אני הולכת להדליק לה אור. אז האמא שלי הייתה משכן, נותנת להם אוכל, אפילו אמא שלי מסכנה, אין לה. והיא מורידה מפה ומפה כדי לתת לה, כדי שעשו לה פשצרים. בשבת, שיהיה גוי של שבת. כן. הייתם משפחה דתית מאוד? לא דתי, מסורתי, כאילו, מסורתי. לא היה טלוויזיה, בקושי היה לנו רדיו. כן. בקושי. אז מה זה אומר משפחה מסורתית? כאילו, תתארי לי את ה... כאילו לא מדליקים בשבת, לא מבשלים בשבת, לא נוסעים. עד עכשיו אני ככה, כן? כן. עד עכשיו אני ככה. אבל זהו, חוץ מזה זהו. כן. כאילו. אבל שומרים כשרות. כן, כשרות, בטח. ואיזה חג, נגיד, את זוכרת במיוחד, כחג מיוחד בתוניס? שמה פסח, שהיינו מנקים את הבית וזה. מתי מתחילים? כן, שבועיים לפני. כן. כן, הייתי עוזרת לדודה שלי, אני והבת שלה אותו גיל, הייתי עוזרת לה. ממלאים מים מהבאר וחלונות וזה כביסות ביד, לא היה מכונת כביסה, הכל ביד. היה לנו מקל כזה, עושים ככה. כן. כן, עושים. היה מרתיחה לפרומוס, מים עם קערה כזאת, מחממת. עושים סבון, נתנן קצת להרתחה ואחר כך שוטפים. אז את היית עושה כילדה? כן, אני והבת דודה שלי בצרפת היום. כן. ואז אתם הכנתם, ואיך נראה פסח ליל הסדר? ניקיון, הכל טוב, באמת, אין מה להגיד. אני אהבתי פסח יותר טוב מכל, למה? בשביל הניקיון. כן. עד עכשיו אני ככה, אני אוהבת. כן, רואים. כן, אני עוזרת לבת שלי שתהיה בריאה, לבן, מחזיקה לו את הילדה, מה נעשה? צריך לעזור להם. כן. ליל הסדר בעצם, מי היה איתכם סביב השולחן חוץ מהמשפחה? אף אחד. היינו לבד. ואחרי שאבא נפטר? גם, באנו לפה. שנה אחרי אבא נפטר, באנו לפה.
והקהילה אחרי שאבא נפטר, הקהילה עזרה? לא יודעת, נתנו קצת כסף לאמא, אני חושבת שבאנו. כן. וזהו, ואחר כך אמא שלי התחילה לעבוד, מסכנה. כן, כן. אבל שם את זוכרת נניח חיי קהילה, לפני שאבא נפטר? הייתם ככה, היו חברים? לא, חברים, בנות בגילי כאילו היינו משחקים חבל, מתחבאים, אבל חוץ מזה כלום, לא. כי היו ערבים, היינו מפחדים. יום אחד אמא שלי עכשיו בשבת, כי אין לנו, כמו פה יש את הסיר של השבת, מחממים, לא היה לנו. אז היו יורדים בשבת לבית קפה למטה, שותים קפה, לא משלמים כסף, וביום ראשון הולכים לשלם. יודע בעל הקפה שלא משלמים היהודים, אז היה רושם להם. יום ראשון היו הולכים משלמים. יום אחד הלכתי עם אמא שלי, יושבים, ואלי אחי זה הלך משחק עם הילדים, בא ערבי אחד נתן לו בוקס מאחורה. בא לאמא בוכה, היא אומרת לו איפה הוא, אני אקום לראות איפה הוא. הוא אומר לה לא, שבי אמא, אני אביא אותו. אתה ירביץ לך, איך תביא אותו? אני אביא אותו. רץ, נתן לו בוקס, הוא רץ אחריו. הגיע לאמא, הוא אומר לה, אמא הנה הוא, ברח ערבי. הבנת מה הוא עשה לו? הרביץ לו, שהערבי רץ אחריו, הוא הגיע לאמא שלי. אז הוא אומר לה, אמא הנה הוא. אז הוא ברח פחד מאמא שלי. כן. זה הסיפורים. אז היה לכם שם מורכב עם השכנים הערבים. כן. לא, היו חיים איתנו. אנחנו היינו למעלה והם היו גרים למטה. והשכונה הייתה שכונה יהודית או כבר מעורבת? היה לנו כולם יהודים, והיה לנו השירותים, כל השכנים 4-5 דיירים ביחד. והערבים הם גרים למטה. מה זה למטה? כאילו היה 2 קומות. אז אנחנו למעלה והם למטה. כאילו בכל הקומה שלמעלה זה יהודים? יהודים ולמטה זה ערבים. כן. אז היו יחסי שכנות אבל? היו לך חברות נגיד ערביות? לא, כן, היה לי איזה, אני זוכרת אחד, קוראים לה פאטמה. והיא באה אלינו, היא יושבת והיא נרדמת. אני אומרת לה, פאטמה, מה יש לך? למה את יושבת ככה? בוקר. היא אומרת לי, אשתו שלה באה, היא מרביסה לי והיא נותנת לי לעבוד, אז אני לא יכולה לישון בלילה. אז אני עייפה, אני יושנת, נרדמת. אבא שלה התחתן עם אישה אחרת, והיא נותנת לה לעבוד, מסכנה, והיא באה מתה ככה יושנת. אני אומרת לה, תנוחי. היא הייתה אוהבת אותנו, באה אלינו. לא, היה לנו יחסים טובים איתם, כן. אבל את יודעת, בחוץ, ברחוב, ככה היו מציקים, כן. ואז נגיד, כשבאתם לעזוב את טוניס, אז היה מישהו שאמא כן אמרה לו שאתם עוזבים? או קח את הבית? שכנה אחד היא אמרה לאמא שלי, אמרה לה, בטח מרים, אתם הולכים לישראל. אתם עוזבים אותנו, אומרת לה, לא, אמא שלי, נראה לך, מה פתאום? כן, הרגישה באמא שלי, כי היא ראתה אותה עם מכינה מזוודה. אומרת לה, לא, נראה לך, אנחנו, לא, אולי אם נלך ונחזור. הבנתי. כן, לא היו אומרים. לא היו אומרים. כן, לא היו אומרים. את זוכרת נגיד ילדות שכל פעם נעלמו מהבית ספר ולא ידעתם, הבנתם שכנראה לישראל? לא, אף אחד לא נעלם. אחד יהודייה, באמת אני זוכרת, שאבא שלה היה לו חנות של עוגות. היו אנשים עשירים, ולקח אותה ערבי לקח אותה, והיא הייתה חטף אותה? חטף אותה, והיא לא יכלה לבוא, לא יודעת מה הוא עשה לה. היא לא יכלה לבוא, ואמא שלה הלכה לבשה עליה שחור כאילו היא מתה. היא אומרת בשבילה היא מתה. לבשה עליה שחור. עדיין לא יודעת מה הייתה. וואו. כן, אני זוכרת, הייתי קטנה היא הייתה בוכה, אמא. בטח. כן. אבל אז אין לך חברות שנגיד את זוכרת שפתאום עברו לישראל, עלו? לא. הייתה אחת קוראים לה אירן, ואחד קוראים לה, לא זוכרת, היא נתנה לי תמונות שלה, אבל לא זוכרת, הם בצרפת או פה. אפילו עד עכשיו אני באה לי לראות אותם, אבל לא יודעת איפה הם. שהייתי קטנה, אמא שלי הכניסה אותי למקום בשביל לא להיות בחוץ,
לעבוד במעטפות, להדביק מעטפות ככה. כן. אז הכרתי שם שתי בחורות יהודיות, ישבנו, כל פעם אנחנו יוצאים ביחד כדי לא לצאת לבד. יוצאים ביחד, חוזרים ביחד. אז כל אחד הלך למקום אחר. עד עכשיו אני לא יודעת, אפילו יש לי תמונות שלהם. אחר כך תראי לנו תמונות. אבל לא יודעת איפה, אני לא יכולה לחפש לך. טוב. אם ידעתי הייתי מחפש לפני. כן. כן. היית בתנועת נוער? הייתי קטנה, לא. היית קטנה. ואת זוכרת איזה שליחים שבאו מישראל, מהסוכנות או משהו אחר? לא. ובאליאנס היו מדברים איתכם על העלייה, נכון? כאילו... מדברים כאילו מי הולך לארץ, מי זה... איזה שירים לימדו אתכם? שירים צרפתיים, לא כאילו... לא על של ישראל. לא משהו... לא. ונניח הזהות היהודית שלך, כאילו בתוך מדינה מוסלמית, מי הרגשת שחיזק אותה? אמא, בית ספר? הייתה אחד מנהלת, היא הייתה מנהלת בית ספר שאחי פרנסואה הזה, הוא לא קם לבית ספר, היא הייתה באה, מרימה אותו מאוזן. באה אליכם הביתה? הביתה. למה? הוא היה תלמיד טוב. היא לא רצתה שהוא יום אחד יעזוב את הבית ספר, לא יבוא. הבנתי. היה אומר לא, אני לא מרגיש טוב, לא. היא אומרת לו, קום, עכשיו אתה קם. היא הייתה באה עד הבית, לוקחת אותו. וואו. כן. זאת אומרת, היה להם מאוד אכפת מכם. כן. שתצליחו כן, נכון. אבל אני, בגלל אמא שלי הייתי בורחת. אבל ברוך השם, למדתי, תראי. לא שלא בכלל לא ידעת. למדתי צרפתית, גם לקרוא וזה. כן. אבל הייתי לא כמו אחי זה, למד עד כיתות גדולות. אבל בגלל מסכנה שראיתי אמא שלי, איך היא הייתה עובדת, וזה היה כואב לי, הייתי בורחת בשביל לעזור לה. לא היה לנו ברז מים בבית, היה עם השכנים, היה לנו דלים ממלאים ושמים בבית ככה, דלי מים מכסים, שיהיה לנו מים לשתות או לבשל וזה. אז אמא שלי הייתה במאוחר, אז אני הייתי בורחת מבית ספר, שוטפת את הבית, מנקה. בגיל 12? כן, בגיל 12 הייתי עובדת. הייתי עושה לשבת, קוסקוס, מרק, הכל. איך ידעת לבשל? כן. הייתי רואה את הדודה שלי. שהיית אצלה בצהריים? כן, אנחנו עושים פריקסה, עושים סמיש טוניסאי, עושים עלים עם ביצה, את יודעת מה זה עלים? בריק. הנה יש לי פה, את רוצה קצת אני אביא לך. אחותי מכינה את העלים האלה. אתמול עשיתי להם ספגטים עם ברק. עם ספגטים? עם ספגטים. ספגטים לבד וברק לבד, זה לא ביחד. כן. מבינה? כן. כן, הזמנתי את אחותי ואת אחיילי, ואמרתי לו, תבוא, שנשב ביחד, ארבעתנו, מדי פעם ככה. כי הבנות שלו לא מבשלות אוכל טוניסאי. ואשתו של אלי היא תימניה, היא לא מבשלת. כשאני עושה אוכל טוניסאי, אז אני מזמינה אותם להיות כולנו ביחד. מרגישים טעם של בית. אז הוא לא בא. הוא אמר לי, לא, אני כבר יושב עם החברים שלי. כן. ישבנו שלושתנו. אז איזה עוד אוכל טוניסאי את מכינה שלמדת? את רוצה, אני אגיד לך את המאכלים? כן, בטח. יש פחילה בלבג'ילוש. מה? פחילה בלבג'ילוש. שמה זה? זה עלים של, איך אומרים העלים האלה? עלי גפן? לא. בצק? לא. זה, איך אומרים להם? עלים ארוכים כאלה ארוכים. עושים את זה עם אפונה. אני אזכור, אני אגיד לך. סלק. סלק. מנגולד. סלק הארוך. עושים עם ביג'ילוש. אוקיי. עם אפונה. כן. טעים מאוד. עושים בחילה, עושים שוויט עם בצל. עושים בחילה. בחילה זה משהו שחור שעושים גם בשמחות. כן. סוחפים את זה קצת, מבשלים את זה עם בשר, עם מעין, עם כל. ועושים עקוד. עקוד זה מעין של הפרה וזה, אני לא אוכלת בשר, כן? את לא אוכלת, אבל את מכינה? אני מכינה לילדים, לכולם. כן. אני אוהבת רק דג. כן. ועושים פשטדה עם חזה עוף. קצת לחם מבפנים, הלחם, מרטיבים אותו קצת, שמים ממח, חזה עוף, ביצים
6-7 ביצים, ו4 ביצים קשות, מערבבים הכל, ועושים כמו פשטדה. זה. הרבה מאכלים יש, טעים, באמת. והכל למדת לבשל מהדודה שהיית אצלה? למדתי מדודה שלי, היא הייתה עושה אוכל לשמחות, לבר מצווה, לחתונות. פעם לא היו מתחתנים באולם. כן. היו עושים בבית החתונה, אז היו מבשלים. את זוכרת חתונות משפחתיות בתוניס? כן. אני בעצמי התחתנתי פה עם משפחה, לא היה אולם. לא, אבל בתוניס, נגיד, איך זה נראה? איפה היו עושים את האירוע? היה להם חצר גדול, אז היו עושים שם את החתונה, ובמטבח היו מבשלים, וכל אחד היה עוזר. הדודה, הדודים, הילדים, מגישים, מביאים שתייה, הכל. ויש איזשהו מאכל שהוא רק של חתונות נניח? נגיד את זה, המעין שהיו עושים. כן. הפחילה, הסלק הזה עושים. כן. הפשטדה הגדולה הזאת עם רק ביצים ועוף. כן. הביצים של הדג, פותחים. כן. כל מיני סלטים. סלטים חבל לך על הזמן. וואו. הרבה סלטים. כן. וזהו, הכל. והערק הראשון. הבקבוק הערק הראשון על השולחן. כן. הראשון, ויין. ערק ויין. יין. וערק זה גם... זה לשמחות. לשמחות וגם אם נגיד ילד חולה. תעשה לו קצת בבטן. ומה? מה זה עושה? זה עושה לו טוב. עושה לו טוב? כן. מה זה עושה? מוריד לו את הכאבים בטן. יש עוד תרופות כאלה שאת מכירה? יש לנו הרבה תרופות של סבתא. תשמעי, הייתי באיזה טיול. אחד היא עיראקית. כן. אני אומרת לה, מה יש לך? למה את עצובה? היא יושנת איתי בחדר. היא אומרת לי, הבת שלה כבר חודשיים בבית חולים, ויש לה אבנים בכליות ולא יוצאים. עשו לה רק אינפוזיה. אמרתי, למה לא אמרת לי מזמן? היא אומרת לי, למה את יודעת? אמרתי לה, בואי נגיד לך, לכי עכשיו, את תתקשרי אליה, והיא גרה בארצות הברית, ויש לה 9 ילדים, חרדית. תגיד לה עכשיו, יעשו פטרוזיליה, להרתיח אותו טוב טוב, תן לו שיתקרר, ושתשתה 3 כוסות ביום. אמרתי לה, עוד יומיים הבת שלה תצא מבית חולים. אחרי יומיים היא באה אליי, אומרת לי, הבת שלי, היא מודה לך, היא כבר בבית והיא מרגישה טוב. מה את אומרת? היינו עושים רק תרופת של הסבתות. מה את אומרת? אמא שלי הייתה בת 86, היא לא יודעת מה זה רופאה. מה, איזה עוד תרופות היו? הרבה תרופות, למשל כואב לה הראש, היא חותכת לימון, 4 חתיכות, שמה טיפה סודה לשתייה. 2 פה, 1 פה. אחרי חצי שעה זה עובר לה. לימון עם סודה לשתייה? לימון לחתוך פרוסות. למשל האוזניים, כואב לה. היא מרתיחה שום, בתוך כפית קטנה, שמן זית עם שום, תעשי 2 טיפות, מחר אין לה כלום. הרבה דברים הם יודעים. למדנו הרבה מהסבתות. באמת. את זוכרת את סבתא? בטח. מה הייתה אומרת לך סבתא? מסכנים, מה אני אגיד לך? סבתות לא היו יוצאים מהבית. למה? כי הם היו מבוגרים. כן, אלי אחי, זה פרנסואה, הוא גדל את סבתא הכי טובה, שאהבה אותו. והוא לא זוכר. כן. הסבתא הכי טובה. הכי טובה? מה היא הייתה? היא הייתה מחבלה עם הממתקים, היא מחבלה עם הכל. אני למשל, הדודה שהייתי אצלה, היא הייתה נותנת לי רק לעבוד. לעבוד. תעשה כלים, תעשה כביסה, תעשה זה, לכי תביא את הכביסה מהגג, לכי תקפלי. אבל הבנים, הם היו טוב עם הסבתות. היו מחבים להם את הממתקים, נותנים להם טיפ, זה, באמת, כן. ונגיד יש איזה ברכה שסבתא הייתה מברכת את הנכדים? בטח. מה הייתה אומרת? כל הזמן. שתזכו להתחתן, תביאו ילדים, שתזכו הכל אור יהיה לכם, אושר בבית, הכל. יש איזה פתגם נגיד שסבתא תמיד הייתה אומרת שאת זוכרת? למשל, רבי פרחק.
מה זה? רבי יפרחק, אינשאללה שתשמח כל החיים שלך, רבי יפרחק, לישוויק, למרדוק, שלא תהיה חולה, שאלוהים ייתן לך פרנסה טובה, בערבית. כן. רבי יעתיק אל-חיר, רבי לישוויק, למרדוק, רבי לילוחק, לחוג'ק אל-חד. כן. סבתות היו מדברות ערבית? כן, בטח. ערבית יהודית או שזה היה כמו ערבית? לא, טוניסאי, ערבית טוניסאי, כן. כן. זאת אומרת, השפה שלכם ושל השכנים הייתה דומה. כן, אותו דבר. כן. לא הרגשתם את ההבדל. כן. והיו לכם רבנים בתוניס? בטח. היה מועל, היה רבנים, היו... כן. בטח. אם מישהו יש לו משהו, היו הולכים לרב, מהר, יברך אותם, היו נותנים תרומות, מדליקים נרות. למי היו מדליקים נרות? בואי תראי פה אצלי. כן. שני, חמישי ושישי, אני מדליק. למי? חמתי, היא הייתה, זכרונה לברכה, גרה פה איתי, לא היו לי ילדים. היה לה חדר הזה. והיא הייתה פה, זכרונה לברכה, אני לא אוהבת לדבר עליהם, כן? אבל שאתם מדברים, אין לי ברירה, אני מדברת. אז היא הייתה מדליקה את הכוס הזה של רבי מאיר. רבי מאיר. כן? אז היא, שהייתה אצלי ונפטרה, אני רציתי להוריד את זה, אמרתי לו, אני לא אוריד את זה כבר כמה שנים. אמרתי, אני אמשיך. עכשיו פה תראי, פה אצלי, תצלמי את זה אם את רוצה. כוס עם שמן וזה, שני, חמישי ושישי אני מדליקה אותו. לרבי מאיר. לרבי מאיר. והיא הייתה עושה סעודה, כי יש לה בן, קוראים לו מאיר. עושה סעודה בבית כנסת. הייתי הולכת איתה. עכשיו שהיא נפטרה, אני הולכת לתרום לבית כנסת ומדליקה נרות והכל. כן. אז אני לא מורידה את זה שלה, אני לקחתי. כי היא הייתה פה חיה אצלי. כן. כן. אמרתי לו, אני לא יוריד. כואב לי להוריד. מה את זוכרת מהעלייה לישראל? מה יש לי לזכור? מה אני אגיד לך? פה יותר טוב לנו. פה כולם יודעים. ושהגענו נשקנו את האדמה. כן, את זוכרת את זה? כן, בטח. כולם היו מתכופפים ומנשקים את האדמה. איך הגעתם? תספרי לי. אני אומרת פה, יש לנו כולם יהודים. את האמת, לא חשבתי שיהיה ערבים, כן? אמרתי, אנחנו עולים לארץ ישראל. יופי, כולם יהודים. אין ערבים וזה, פתאום באנו לפה, מצאנו יותר גרוע. גם היהודים לוקחים. כן. לא הגעתם באונייה, ירדתם ונשקתם את האדמה. את האדמה של הארץ. וידעתם שאתם רוצים... אני עד עכשיו מנשקת, אם אני הולכת לאיזה מקום ואני באה, ישר אני מתכופפת מנשקת את האדמה. אין כמו ארץ ישראל, עם כל המלחמות, עם כל מה שיש, הפיגועים והכל, אין על ישראל. שכל העולם ילך כפרה על ארץ ישראל שלנו. כולם פה, ארץ ישראל מקבלת את כולם, אבל היהודים לא מקבלים אותם, חבל לך על הזמן. מה, איפה הגעת את זה? אפילו תעשה להם דבש, ככה איתם. הם שונאים אותנו, אני לא יודעת למה, ואנחנו, יש לנו רק בורא עולם אחד שהוא הביא את כולם. הם לא יודעים את זה, למה? מביאים ילדים לעשות ככה מלחמות, למה? שולחים את הילדים, כאילו מת זבוב אצלהם, אצלנו ימות אחד זה כמו 100, כמו 1,000,000, זה כואב. מסכן בעלי עשה 4 מלחמות, שהוא בא עולה חדש, הוא מספר לי, המלחמה הראשונה, לא ידעו להחזיק את האקדח, הוא מספר לי מסכן. אז מה היו עושים? שבאים ערבים ונתנו לו האקדח ו3-4 חיילים יש. היו לוקחים מקלות, מעמידים אותם, שמים כובע על המקל, כאילו הנה זה יש הרבה חיילים שהם יפחדו. מלחמת 6 הימים ברחו, עזבו את הנעליים. ככה בעלי היה 6 הימים, כיפורים. עד מסכן 3 מלחמות עזב. עכשיו הבן שלי, שיהיה בריא, אלוהים ישמור לי אותו, וכל החיילים, אמן אמן. שאף חייל לא ייפגע, בזכות בבא סאלי ורבים יוכלו בן יוסף. שאף חייל לא ייפגע, שכולם יחזרו הביתה בשלום. אמן. כואב הלב. נכון. כואב. הבת שלי מסכנה, הנה, בהזקות הזה שהיה וזה,
היא בבסיס, במשרד שלה, שהיה הזקה והתחילה לרוץ, נפלה על האבן, שברה את היד. טוב שזה היד ולא בראש. נכון. עם 4 ילדים, מסכנה, הלכתי לעזור לה והכל. בטח, זה... כן. תספרי לי, אבל העלייה היה ככה איזשהו... את כילדה זוכרת את זה כזמן משמח, זמן קשה? היה הכל בסבבה, מה אני אגיד לך? אפילו טוב הוא לא טוב, העיקר אנחנו בארץ. העיקר אנחנו הגענו לארץ שלנו, של היהודים. כן. ארץ קדושה שלנו. לא מעניין אותי, יש אוכל, אין אוכל, תביא לי לחם וסלט, אני אוכל. העיקר שאנחנו בשקט. כן. ואז התחתנת, אמרנו, עם בן דוד, נכון? הייתי מעורסת עם אחד מרוקאי, שלא אהב לעבוד ואוהב רק לעשן. וקנה לי זהב וזה, ובא אחי זה הגדול, הוא אמר לי, ג'סמין, את יודעת, זה לא מתאים לך. את בחורה טובה, לא מתאים לך הבחור הזה. ובאמת, באמת, באמת, זכרונו לברכה הוא מת. הייתי אוהבת אותו, האהבה שלי ראשונה, אני הייתי בת 17. כן. כן. מתי הוא נפטר? אולי 3-4 שנים עכשיו. לא, אבל יום, פירקתם את האירוסים. אותו יום שהוא התחתן, מחלק הזמנות, גם אני אותו יום הייתי מחלקת עם בן דוד שלי. והיא הייתה בהיריון. עכשיו אני, כאילו אהבתי אותו, ואמרתי לו לאחי, לא, אני אוהבת אותו. ואני, מהחיים שלי, מאז שנולדתי, עד עכשיו, אף אחד לא נתן לי ככה מכה. נגיד אחותי עכשיו היא הייתה מקבלת מכות, היא הייתה שובבה. אני הייתי ילדה טובה. הוא אומר לי לא לצאת מהחדר, אני לא אצא. את תאכלי, אני לא אוכל. הייתי ילדה טובה. פתאום מוצא שבת אחד, הוא בא אליי, הוא אומר לי, בואי נצא למרכז להתייל. אמרתי לו, לא, מחר אני קמה מוקדם, הולכת לעבודה. בפולגת הייתי עובדת. כן. אז הוא אומר, זכרונו לברכה. אז הוא אומר לי, את הולכת לישון משעה 9? אמרתי לו, כן, אני 5:30 לוקחת את האוטובוס. כן. אז הוא אומר לי, טוב, אני באה לעלות הביתה, השכנה, חברה, היא אומרת לי, יסמין, עוד מוקדם, בואי שבי איתי, 10 דקות בחומה. היינו יושבים בחומה בשכונה. אמרתי לה, בסדר, אני יושבת ככה, אני רואה מישהו בא מאחורה, עושה לי ככה. אמרתי לו, אני מסובבת אותו, כן, מה אתה רוצה? הוא. אז הוא אומר לי, זה שאת עולה לישון, אבל עם השכנה ישבת, אבל איתי לא רצית לצאת. בוא, אני רוצה לדבר איתך. הכניס אותי לכניסה של הבית, לקח יד שלו, נתן לי סתירה. ראיתי כוכבים. אמרתי, מעכשיו הוא מרים יד עליי. עליתי לבית, לקחתי כל הדברים שהביא, אמרתי לה, אמא, קחי כל הדברים האלה, תחזירי אותם. תחזירי ותגיד לו שאני לא רוצה אותו. וההורים שלו, למה? הוא יהיה בסדר, וזה אמרתי לו. אחי אמר לי, הוא לא מתאים לי, וגם הרביץ לי ככה, ואני אף אחד לא מרים יד עליי, נתן לי כוכבים לראות, זהו. ובעלי, זכרונו לברכה, היה לו חברה, מה אני אגיד לך יפה, אני בחורה התאהבתי בה. הוא ראה אותי, הוא לא ראה אותי הרבה זמן, כאילו ככה, והיינו הולכים, כל שבוע הולכים אצל הדוד שלי, אבא שלו, לראות את אח שלה, אמא שלי. אז היינו הולכים איתה. הוא ראה אותי, הוא אמר לאמא שלו, אם לא תבקשי לי את יסמין, אני הולך לצרפת. ואמא שלו, היא אהבה אותו הרבה. למה? כל מה שהיא מבקשת לו וזה, היא קונה לה, היא אוהב אותה הרבה. אז היא אומרת לו, איך אתה רוצה את יסמין ויש לך תקלה? יש לך חברה? כן. הוא אומר לה, לא, אני עזבתי אותה. עזב אותה. והתערס איתי. עכשיו הוא לקח את הבית הזה והתערס איתי, כאילו, והוא רצה שאני אחיה איתו. אנחנו, אין לנו דבר כזה, עד ערב החתונה. כן. אז הוא אמר לאמא שלי, מה הבעיה שלך? נעשה לה כתובה. לקח אותי, עשה לי כתובה. 2 הייתי איתו, אחרי 2 התחתנו. אבל לא הבאתי ילדים 12 שנה. היה לי רחם סגור. עברתי ניתוחים. שנה ואני בטיפולים וניתוחים וזה,
אחרי שנה אמר הרופא, אמר לי, תראי, אם לא תיכנסי עכשיו להיריון, את לא יכולה להביא ילדים. אמרתי, טוב, הלכנו לירושלים, לתאומים, בית תאומים, לקחת ילדה לאימוץ, אז היא העלתה אותנו למעלה, אמר, תראי כמה יש ילדים, מה אתם רוצים לקחת? אמר לה, בעלי, אני רוצה ילדה, ואני רוצה שתהיה תינוקת, אם אפשר, שתכיר אותנו בו. אז היא אמרה לו, טוב, בתוך חודשיים 3 נשלח לכם, תבואו תיקחו. בואו לפה, עשו ביקורת, ראו שבעלי עובד בצבא ויש חדר פנוי, וכאילו הכל טוב וזה. אמרו לה, אנחנו נשלח לכם מכתב, תבואו תיקחו את הילדה. בסדר, אחרי סוף שנה, פתאום אני רואה, אמרתי, אני אלך לעשות בדיקה. אמרתי לה, לאחותי דניס, את יודעת, אני הולכת לעשות בדיקה אם אני בהיריון או לא. עכשיו, אם אני באה עם פח שמן, כי אני אמרתי, אם היא תגיד לי בהיריון, אני אתרום פח שמן לבית כנסת. ואם את רואה אני באתי בלי, זה סימן כלום. והייתי רעבה. אמרתי, הנה אעשה 2 פרוסות עם גבינה, אני אסע. לא יאכל, עד שאני אקבל את התשובה. אנשים יושבים בבאר שבע איתי, יושבים כולם בשביל בדיקות וזה, ויוצאת האחות, היא אומרת לי, מי זאת הסוס יסמין? אמרתי לה, אני. מזל טוב, את בהיריון. אמרתי לה, תודה רבה, אני לא רעבה, לא רעבה. הלך לי התיאבון, אני לא רעבה. ירדתי, נכנסתי למכולת, הבאתי פח שמן, ונכנסתי לאחותי והתחילה לבכות. שמחה, היא אומרת לי, אחרי 12 שנה. ובוכה. זה היה הבן? היה הבת, חגית. ואחר כך, אחרי 3.5 שנה, נכנסתי עם הבן ואני לא יודעת שהייתי בהיריון. מתי גילית? גיליתי אחרי 3 חודשים. אני אומרת, מה קרה? למה שהבאתי את הילדה, פחדתי עליה. איפה שאני הולכת, אני לוקחת אותה. אם זה אירוע, אם זה למשפחה, אם זה זה. פתאום אני רואה, אמרתי, מה קרה? טוב, אני אלך לעשות בדיקה. הלכתי ב8, עשיתי בדיקת שתן, ב12 מתקשרים. יסמין, את בהיריון, 3.5 חודשים. תודה רבה. אז הבאתי את הבן. היה, הבעלי שהבאתי את הילדה, מה זה עשה מסיבה עד הבוקר. היה לי הסרטה, זכרונו לברכה, איפה הסרטה שם זרוקה. אנשים עם קוניה ככה בפה, וחפלה וריקודים וזה. והבן בא ב9 באב. עשיתי לו פה ברית בבית. הוא אמר, אחר כך נעשה לו מסיבה. אם לא עושים אותו רגע, זהו, עבר. עשינו לו פה עם המשפחה וזהו. שיהיה בריא, אלוהים ישמור אותו. ילדים טובים יש לי שיהיו לי בריאים, ואלוהים ישמור על כל הילדים, אמן. בעזרת השם. יסמין, בעצם את הסרטון הזה הולכים לראות גם המשפחה וגם באמת עוד אנשים שירצו לצפות וללמוד ככה על החיים בתוניס. יש איזה מסר שהיית רוצה להעביר ככה לדורות הבאים? להעביר לילדים. לכולם. שישמירו על ההורים שלהם. כי היום אנחנו רואים אותם, מחר לא. שלא יסתערו, יגידו חבל אחר כך. שיהיו טובים עם ההורים. אפילו האמא ייפגע בהם, שיעבירו. אפילו אבא פגע בהם, עשה להם משהו, שתסלחו להם. זה קורה, לא נורא. אבא ואמא לא באים. אבא ואמא יש רק אחד. אני אספר לך סיפור קטן. כן. הייתה אישה אחד, שהיה לה בן ו2 בנות, והם דתיים. עכשיו, האמא הולכת לעבוד בבתים, בניקיון וזה, כדי שהבן שלה יהיה אינג'יניור. יהיה משהו גדול, מוהנדס. מסכן, משלם, הילד גדל, נהיה מוהנדס. התחיל לעבוד, פתח משרד, הביא פועלים. אחרי כמה זמן התאהב בבחורה. זה שעון. השעון. משהו פה מטפטף. הנה השעון. לא, אבל זה לא מטפטף.
כן? אני יכול כן. ככה? כן, הנה, את שומעת? כן. בקיצור, פתח משרד, באו הפועלים וזה, התחילו לעבוד, התאהב בבחורה שמה, יפה, אבל מה היא חצופה ככה וזה. בא לאמא, אמר לה, אמא, התאהבתי במישהי, בחורה טובה וזה, עובדת איתי, אמרה לו, אין בעיה בני. הלכה, קרתה זהב וזה, הלכה ביקשה אותה. שביקשה אותה, אז אחרי 3 חודשים הם רוצים להתחתן, אסור להחזיק הרבה. כן. אז הוא אמר, אין בעיה. הלך, הזמינו אולם, עשו את התאריך, הלכו ערב של החתונה, עשו שולחן לאמא, כי היא דתייה והרוב כן. והחיות שלו, וכיסוי ראש, בפינה, והאחיות שלו יושבים איתה, והצלם נכנס, והבנות נכנסו, וריקודים וזה, היא מעלה את זה, רוקדים וזה, אז הוא אומר לה, תגידי לי, את מצלמת עם זה, מה עם אמא שלי? אתה לא קורא לה לעשות תמונה? אז היא אומרת לו, תקרא לה. אז הוא אומר לה, בוא אמא והחיות שלו, עלו על הבמה להצטלם. אז היא אומרת לו, תגיד לה שתרד, עשינו תמונה, תגיד לה שתרד. אז הוא אומר לה, למה שאני אגיד לה תרד? אז היא אומרת לו, מה, אתה לא רוצה להגיד לה? אני אגיד לה. אז הוא אומר לה, לא, תגיד לה, אני אגיד לה. הוא אומר לה, אמא, לכי על יד האחיות שלי, תרדו. הלכה עם דמעה ככה ירדה. אז הוא אמר לה, הוא אומר להם, תשתיקו, את התזמורת, תשתיקו. אני לא רוצה תזמורת, תשתיקו. אז הוא אומר, מה קרה? לא, תשתוק, וכולם רוקדים, ואנשים מודרניים וזה. שתקו. יש אחד מכם פה רוצה לקנות את אמא? כולם אומרים, מה זה לקנות את אמא? מה, אתם לא מדברים? אף אחד לא רוצה את אמא? אני אקנה אותה. אז הוא אומר לה, את הקלה שלי, שעוד לא התחתנתי איתך, אני יכול להביא 10. אמא שלי יש רק אחד. ירד, הוא אמר לה, שלום. אין חתונה. לקח את אמא שלו, נשק אותה בראש, כף רגל, הוא אומר לה, אמא, תצא. לקח אותה, הוא אמר לה, 10 אני יכול להביא. אבל אמא יש רק אחד. צריכים לשמור על אמא ואבא. כן, נכון. תודה רבה, יסמין. צריך לשמור על אבא ואמא. ואנחנו צריכים לשמור על הילדים. והילדים שהוא בריאים, אף אחד לא עזר לנו, ואנחנו נעזור כמה שאפשר.